ראיון עם משה רוזנפלד. הראיון מתקיים בביתו של משה בשכונת רמות בירושלים בתאריך 22 בפברואר 2024. משה, בבקשה. אני משה רוזנפלד. נולדתי בגרמניה במחנות העקורים ב-26/4/1948. איפה בגרמניה? זה ליד מינכן, במחנות העקורים. זה היה מחנות צבא של הצבא הגרמני, שהאמריקאים כבשו את האזור הזה, והם הפכו את זה לפליטים שהשתחררו מאושוויץ וכל המחנות. היהודים נתנו להם בתים שם לגור. האם תכליתם של מחנות העקורים אלו היה לאפשר לעקורים להמשיך הלאה? בדיוק זו המטרה הייתה. עד שיוכלו לקבל ויזות, לא כל כך קיבלו את היהודים בעולם. כל אחד ניסה שיהיה לו קרובי בארצות הברית, בישראל, בצרפת. עד שמצאו איזשהו מוצא לאיפה ללכת, הג'וינט שם נתן להם עזרה וחיו שם. ההורים שלי התחתנו, שניהם היו ניצולי שואה מאושוויץ. והם היו שנה במחנות, כי הם היו באזור הונגריה, רומניה, צ'כיה, שם לקחו אותם למחנות בשנה האחרונה, וכשאמריקאים כבשו את האזור ההוא, שחררו אותם ומקמו אותם, וההורים שלי התחתנו שם, ויש לי אח יותר גדול, ואחר כך אני נולדתי, ואנחנו רצינו לעלות לישראל, לא נתנו לעלות לישראל, כי הייתה מלחמה. קודם הבריטים עם הסגר, זה נקרא, אחרי זה היה מלחמת שחרור, והמדינה שהייתה, לא אילו ילדים קטנים, משפחות עם ילדים קטנים, אילו יותר צעירים. אחרי שנגמרה המלחמה, 49, עלינו לארץ. הגענו לארץ לכפר, זה נקרא זרנוגה. זה השם הערבי של המקום, זה הכפר הערבי. היום זה רחובות, שייך לרחובות, זה נקרא קריאת משה. שם גדלנו, היה שם בית ספר של רשת ממלכתי דתי חב"ד. אז אנחנו הלכנו לשם, זה היה כפר שהוא היה דתי לאומי יותר. היו גם הרבה חרדים, והחרדים יותר הלכו לבית ספר של חב"ד, כי זה יותר חרדי. כן, אני המשכתי ללמוד שם עד גיל 11, ואחרי זה הלכתי ללמוד בישיבה בלוד. זה יש בתחנת הרכבת, ישיבת חב"ד בלוד שהייתה שם. שם המשכתי ללמוד. האמא שלי נולדה ברומניה, היא הייתה בת 18 בערך, שלקחו אותה למחנות. איך היא שרדה? לא סיפרו הרבה, הם לא סיפרו הרבה. הרבה לא סיפרו מה היה במחנות. מה שאני כן יודע פה ושם, היא הייתה עובדת במטבח שם, אבא שלי עבד בתחזוקה של הרובוט. היה אז חורף. אני רוצה לדעת שאתם בישראל, אתם הילדים, ניסיתם לדלות מההורים שלכם אינפורמציה? אנחנו הילדים ניסינו הרבה פעמים, פה ושם הצלחנו לכמה דקות, אבל לא היה להם חשק הרבה לספר. טיול שורשים, משהו? שורשים כן, אבל מה שהיה במחנות לא. אז מה אבא שלך הספיק לעשות בגרמניה לפני שהוא הלך למחנות? הרבה לא עשו שם, כי הם לא היו אזרחים גרמניים. לא, כי הוא צ'כי ואמא מרומניה, אז רק היו פליטים, היה בעצם שלטון צבאי אמריקאי שם. איך ההורים שלך שרדו כל אחד במחנות? ברגע האחרון האמריקאים באו והצילו אותם? כן, כן, ברגע האחרון נכנסו הכוחות האמריקאים ושחררו אותם. ב-1949 עלינו לארץ, כמו שאמרתי, היינו בכפר, מה שהיום זה קריאת משה, זרנוגה, כפר ערבי. אבא שלי עבד כמו כל האנשים שהגיעו, בפרדסים היה תחזוקה של זה וכל מיני דברים יזומים. אבל אחרי שנה, שנתיים, כיוון שהוא היה שייך
אז הייתה מפלגת פועלי אגודת ישראל, זה פאי, פאי זה בירושלים. הוא היה גם מנהל הסניף של המפלגה הזאת, זו מפלגה שדגלה יותר לתת לעובדים, ליהודים שבאו עבודה, והם סידרו להם עבודות, והוא הלך לעבוד כשיש כפר אליהו, זה כפר ליד חפץ חיים, זה היה כפר של עליית הנוער, ילדים שהביאו מעליית הנוער והם עבדו שם. אז הוא היה שם מדריך חקלאי, והוא היה גם מסגרות לימד אותם, ושם הוא עבד כמה שנים, ובאמת אחרי ב-1957 עברנו לגור שם. המשכתי ללמוד בישיבות של חב"ד, שזה בלוט, למדתי בישיבות של חב"ד, בכפר חב"ד, עד גיל 19, ב-19 היה מקובל אז שנוסעים לשנה ללמוד בארצות הברית אצל החצר של הרבי מלובביץ', זה חב"ד, חב"ד זה לובביץ', ונסעתי ללמוד שם שנה, זהו, זה היה בדיוק פסח נסעתי, מלחמת ששת הימים הייתה חודש וחצי אחרי זה. קיבלתי דיחוי מהצבא, כי כבר הייתי בגיל גיוס 19, לנסוע, נתנו לנו אישור לנסוע לשנה ללמוד בארצות הברית. בדיוק פרצה מלחמת ששת הימים, כשהיינו שם לומדים בניו יורק. נשארתי עד שנה אחרי המלחמת. כסף הגיוס, היה לי בראש שאני רוצה ללכת להתגייס אחרי גמר הלימודים. כי הרקע שלי, אני אמרתי לך, גרנו בכפר אליהו וזה יד חפץ חיים, זה היה פלק, החלק של החרדים שכן שירתו בצבא, גם אז, אז הרבה יותר מהיום. אז היה לי, זה היה מקובל אצלי שאני כן אתגייס. זה היה כמעט ברור לי שאני אלך לנחל החרדי, כי זה הכי מתאים לי. חזרתי, כמו שאמרתי, ב-68 אחרי פסח, הייתי עוד חצי שנה בישיבה, התחלתי באמת לבדוק איך אני יכול לעשות גיוס, באיזה, היו כל מיני אפשרויות, לאחר חרדי, היה נחל של עזרא, והיה כל מיני אפשרויות, ישיבת הסדר אולי. בסוף אני ארגנתי לבד בכפר חב"ד קבוצה שלמה שהתגייסו לנחל החרדי, שהוא נמצא בקוממיות. אז היה לנו קבוצה שלמה שהתגייסנו, ואנחנו במסלול של הנחל. התגייסתי בסוף 68, אני חושב, לנחל החרדי, כן, בקבוצה של מכפר חב"ד, שהיו בנחל החרדי בקוממיות. התחלנו מחנה 80 טירונות, 4 חודשים, אחרי זה, אז היה שלט, הישיבות הסדר הלכו לישיבות אחרי השלט, הנחל החרדי חזר לקוממיות, הוא עבד, רובם היו בעלי מקצוע שלמדו מסגרות, הרבה מהם, באלה שלא, הרבה מהם עבדו ביהלומים במקום, וחלק עבדו באשקלון, באשת משהו, יש איזה מפעל שעושה דברים לצבא, לטנקים נראה לי. אתם, בנחל החרדי, זה היה פורמט של ישיבות הסדר או שלא? אותו פורמט, במקום ללמוד בישיבות, הם היו במושב הזה קוממיות, עובדים ביהלומים. חלק מהם עבדו בתעס באשקלון, עשו כל יום, חזרו. זה היה שלט, כמו שאלה בקיבוצים עשו במשקים. אוקיי. והישיבות הסדר היו, אחרי הטירונות, הולכים ללמוד הלאה בישיבה. זה היה ההסדר של הנחל החרדי. הלכתי לטירונות, גמרנו טירונות, אחרי חצי שנה אני רציתי להקדים, בדרך כלל הולכים אחרי 10 חודשים לנחל, מי שכושר גבוה הולך לגדוד 50, זה הנחל המוצנח, אלה שפחות בעל הכושר היו הולכים לתותחנים ולהנדסה. אז אני הלכתי, נרשמתי מוקדם יותר, אחרי חצי שנה ללכת למחזור לפני שהסדר, הלכתי, התגייסתי לגדוד 50. Okay. זהו, עברתי 6 חודשים את האימון מתקדם בגדוד 50 צנחנים. עשיתי קורס צניחה, על קורס צניחה גם היה לי בעיה מסוימת. כיוון שאני
באתי יותר מוקדם, משוחרר כאילו, חלט, יש חלט, לא יכולים, יש סלט ויש חלט, אלה שכיוון שאני הייתי גם, בעצם אני לא הייתי בעבודה בקוממיות, אלא אני עבדתי בארגון הגרעינים של, שהיו בכפר חב"ד, במשרדים, מה שנקרא מדריך נוער זה היה נקרא אז. אז אני עבדתי יותר בארגון של, של הנחל החרדי. הייתי לתל נוף, הקדמתי את הגדוד 50, אז נוצר בעיה. כי אז בדיוק החליפו שלא עושים קורס סליחה באימון המתקדם, כי רצו להרוויח עוד זמן של אימונים. היו צריכים לעשות, התחילו לעשות את זה בטירונות. וחלק הספיקו, כיוון שזה היה דבר חדש, חלק שלא הספיקו לעשות את הקורס צניחה, אז היו שולחים אותם באמצע השלט לעשות קורס צניחה בתל נוף. אני הייתי חלט, בעצם משוחרר, הגעתי לתל נוף, ואומרים לי, אתה לא יכול לצדוע, לא יכול להיכנס לקורס, אתה לא מגויס, אתה בעצם נקרא משוחרר. לא יודע מה לעשות, אני הולך לפקידה, טוב, נראה, אני ידעתי אם אני אעבור יום, יומיים, אני, בסוף אני הפסדתי את הקורס. אז נכנסתי שם לקשלח, אמרתי לו, מה הבעיה? צלצל לפיקוד הנחל ביפו, זה היה, תגיד שיגייסו אותי, מה? אז הוא באמת עשה ככה, הוא אמר, בסדר, אני עושה לו צו גיוס, ואז עשיתי את הקורס כאזרח מגויס. חלטניק. כחלטניק עשיתי את הקורס, ואחרי חודשיים, הלכתי לאמון המתקדם כבר, שהיה לי כבר את הקורס צניחה. תגיד לי, כן. כאשר עשיתם את הקורס, לאיזה מטוסים קפצתם? נורדים? נורדים וגם היו כבר סטרטור, כן. היו, פעם צנחנו, את הקורסים עשינו עם הנורדים, אבל אחרי זה בגדוד 50, באימוני גדוד, עשינו אימון גדוד בצניחה, עשינו גם אימון חטיבה, צניחה כל החטיבה, היום הסטארטר. כמה קפיצות קפצת, אתה זוכר? כמה צניחות? אני מעריך 10, 12, משהו כזה. כי אני לא המשכתי בצנחנים. כן, הייתי בהתשה בגדוד 50. אנחנו התאמנו רוב הזמן, שכבר היינו יותר כשירים, היה מערב גדול שהמצרים עשו לגדוד 202 בגזרה הצפונית. לא עלינו, שלא יהיה, נשמע כאלה דברים, נהרגו משהו כמו 17 חיילים, גם טנק אחד עם שתי טנקיסטים ו-15 מה-202, והחליטו שהם מוצאים אותם מהקף. באמצע האימונים לקחו אותנו והכניסו אותנו ל... לגזרה הצפונית, להיות, להחזיק, לא להחזיק את הקו. במוצבים? לא, אנחנו היינו במוצבים. היה שם מילואימניקים צנחנים, מילי 55, ואנחנו עשינו, היינו במוצבים, ובבוקר היינו צריכים לפתוח את הציר. מי המגד שלך? ב-50, היה צידון, אריה צידון. אחד היה נדל, ויאירי היה סמחת, במלחמת התשה. היינו בבוקר, יוצאים לסיור בוקר, והם היו קופים שם אז, היו מסתכלים מהעצים, והם היו רואים שאנחנו יוצאים, המרגמות עלינו. אז אנחנו היינו עושים להם גם כן הטעיות, הולכים קדימה, חוזרים לאחורה כדי שהם לא ידעו. איפה אנחנו? היה עוד בעיה אחרי, זה מעניין. התחילו לחשוב, הקצינים שלנו הבינו שהקומנדו המצרי עושה לנו, עושה מערבים, והוא היה עומד על הסוללה מהצד השני. והוא חיכה שיגיעו ויראו. אז אני זוכר שהם הביאו לנו פתאום משהו כזה מקרשים, פרסקופ. הם עשו לבד, הקצינים שלנו הלכו לאיזה נגריה, עשו עם שני, עם שני מרות. היינו הולכים על הקצה, זה מה שטוב, הסוללה הלכה קצת בעיגולים כאלה, אז היינו נעמדים
מעל הסוללה ומסתכלים, מתחת הסוללה שלנו, מסתכלים עם זה, אם הם לא נמצאים ככה, אז הסיור ארך עוד יותר זמן, וגם היינו בלילה מאבטחים את המודיעין, כנראה שזה היה סיירת מטכ"ל, ככה אני מבין. אסור להם להגיד, פעם שאלתי חייל, מי אתם? ברגע שהוא לא אמר לי, ידעתי שזה צריך להיות הסיירת. אז אנחנו היינו מאבטחים אותם, מחכים על הסוללה עד שהם יגמרו את זה, לפעמים העבירו לצד השני של הסוללה. זה היה התפקיד שלנו, 3 שבועות, ואז נהיה הפסקת האש בדיוק. 1970. כן, אני גם זוכר משהו מעניין, הייתי במוצב הראשון, זה היה נקרא פרגית, וזה מי שבאים מקנטרה, להיכנס לגזרה הצפונית, ובמוצאי שבת היה הפסקת אש, בשעה 6 בבוקר מופיע אליי, אני הייתי בעמדה, לא פחות או יותר אלוף הפיקוד אריק שרון, עם הקומטה כאן, ומסתכל עם המשקפת. אנחנו עוד פחדנו, כי לא ידענו אם יראו או לא יראו. הוא הסתכל על הצד השני לבדוק אם הם יראו. היה לו אומץ. עכשיו, בסדר בנחל, 4 חודשים לפני הסיום, עושים מבצעית. זאת אומרת, לוקחים בגדודים של הנחל שהיו אז, 932 ועוד איזה גדוד, שהיו לוקחים את השלטניקים והולכים להיות בכל מקום, יכול להיות בלבנון, יכול להיות בסוריה, בסיני, לשריון, לעשות הצבא לשריון. אז במחזורים שאני הייתי בראשון או בשני, אני כבר לא זוכר, מה שהיה, לקחו גם את הבוגרי גדוד 50 במקום הצבא, במקום לעשות את הקו, וגם המחזורים החדשים, שלא שלחו אותם כבר לגדוד 50, אלא ישר שלחו אותם לעשות אחרי הטירונות, אחרי שנה, לעשות את ההסבה. זאת אומרת, עשינו הסבה בג'וליס, שהיו גם בוגרי הגדוד 50, וגם כאלה שצריכים ללכת לגדוד 50, והלכו להסבה לשריון. עוד לא היה. כשאנחנו עשינו את ההסבה, לא היה עוד שוט כך. לא לימדו אותנו. אוקיי, אז עשיתם על שוט מטר, אתה במקצוע צריח או מטר? צריח, כן. אתה במקצוע צריח. מהמפקד המדור, קהלני? קהלני, כן. קהלני. אחר כך הוא נהיה המגד שלנו, באימון הקמה הוא היה המגד שלנו. צמ"פ עשינו במחנה נתן ב-82, והיה מישהו ממרום גולן, אבנר זילבר, הוא היה מ"פ, כן. עשינו צמ"פ חודשיים, אפילו יותר, ואז היו כבר כאלה שהיו צריכים להשתחרר, אמרו לו, אתם הולכים לרפידים להיות עוד אימונים. בעצם לא אימונים כל כך, כמו שאז היה נורא, הקפידו שיהיה כמות טנקים בסיני, ולא יכלו משהו אחר, לקחו אותנו עוד 1.5 חודש, כמעט 2 חודשים, והרבה מאיתנו קיבלו צו 8, והיו כמילואימניקים בתוך גדוד 82, וקיבלו אפילו כסף. השתחררתי בהסבה, כשגמרתי את ההסבה, סוף 71 או משהו כזה. חזרתי לביתי, השתחררתי, אז נכנסתי לעבוד. ההורים שלי, האבא שלי היה לו מפעל לפלסטיק ותבניות פלסטיק, ומה זה שייך לדפוס גם, כי היה לו עושה גדופות להדפסות. ונכנסתי לעבוד אצל אבא שלי, ונתמחיתי במיוחד לעשות תבניות לפלסטיק, למפות פלסטיק. ואני הייתי אחראי על הענף הזה, עבדתי שם, פיתחתי את זה, והיינו מוכרים את התבניות לחוץ לארץ. אני זוכר גם, מכרנו הרבה תבניות לאיראן. היה לנו איזה יהודי איראני שהיה נוסע הרבה לשם, והוא תיווך לנו. אבל באיזשהו שלב רציתי אפילו לנסוע לשם, זאת אומרת, הם ביקשו מישהו, סוחר גדול, שאני אבוא לכמה זמן, מדי פעם, לעזור לו. אבל בדיוק התחילה המהפכה של חומייני, אמרתי תודה רבה.
יום כיפור הייתי גר בבני ברק, קודם התחתנתי, עשינו קודם, נחזור לזה, שעשינו את האימון ההקמה, 1972, נראה לי משהו כזה, וזה יצא בדיוק שבוע אימוני, ויום שני היה חתונה, התחתנו. אז גרנו בבני ברק, הלכתי להתפלל בבוקר לבית כנסת, שזה קצת רחוק מהבית שלי, אחרי זה נודע לי שבתשע כבר באו עם צו אליי, אבל זה היה צו, כי אני הייתי מגייס, אתה יודע, היו חלק מהחיילים, היה תפקיד שלהם לגייס, טוב, לא הייתי בבית ולא הלכו לחפש אותי הלאה, כנראה שהיה להם מספיק דברים אחרים לעשות, ובשתיים הייתי בבית כנסת בתפילה, ושמענו את האזעקות, והרב של בני ברק אמר שמותר לפתוח רדיו, כי יש המון אנשים, בטח. המון, אז היו הרבה מגויסים בבני ברק, זה לא מה שהיום, היו. היה מכוניות, נסו וגייסו וצווים וזהו, ופתחנו רדיו, וכדי לשמוע את הסיסמאות, וגם לדעת, היו גם ידיעות שהם תוקפים עם מטוסים, אז הוא התיר. ובשעות אחרי הצהריים המאוחרות שמעתי את הסיסמה, אני עוד זוכר אותה עד היום, עגלת ילדים זה היה. כאשר פרצה מלחמה הייתי שייך לחטיבת 679, שהיא עברה שבועיים לפני זה מיוקנעם ליפתח. המג"ד היה הראל, משה הראל, 57. מ"פ עמוס בן דוד היה מ"פ פלוגה ג' לפני שהגענו ליפתח יצאנו מאוחר והאוטובוס נסע בטבריה כרגיל לנהגי הגה צריכים לפי התקנון מותר להם חצי שעה לשתות קפה ושום דבר לא בוער הם הלכו לשתות קפה אבל היו לנו גם קצינים שהבינו שזה לא לעניין שהוא חצי שעה כי כבר ראו היה וקצת אור התחיל וראו כבר רמת הגולן, אפשר לראות מטבריה בוערת ורעשים, והם הלכו לחפש את הנהגים, אמרו להם, כנסו לאוטובוס ונוסעים. כבר הבנו שהמצב לא טוב. ויצאנו, הגענו בשעה 8, משהו כזה, ליפתח, 7:30, 8, ו... אין צוותים ואין גדודים ואין... מי שבא טען, אתה תותחן, אתה זה, בואו קח טנק, תתחילו... זה, ככה היה צוות שאני לא מכיר בכלל, נתנו לי טנק. שעוד רק מטאור היה ביפתח. רק ב-179 היו כבר שעוד כאן. צוות שלי האורגינלי היה הסגן, הסמך מפה של... של עמוס בן דוד, קראו לו יעקב נדל, זכרונו לברכה, מחיפה. אני מתחיל לזוות טנק, ונדל עובר עם הטנק, הוא מזהה אותי, משה בוא, כי אני הייתי בצוות שלו טנק קשר. משה בוא, תיכנס, תיכנס לטנק, והיה קראו לו שרבי. תצא, אתה תלך לצוות ההוא. הוא ככה לא כל כך התחשק לו, ונדל היה מפקד טוב מאוד, לא כזה קשוח. אתה אומר, בבא, היה אומר, אני עבדתי קשה 3 שעות לזוות את הטנק הזה, אני אמר, אני צריך לזוות עוד טנק. אתה אומר לי, יעקב נדל, תזוות את זה. ממילא אנחנו הולכים לשטח כינוס ליד נפח, שם נמצא הגדוד, ושם אנחנו נחליף. ומה שקרה לו עלינו, אחרי שעה, לפני נפח הוא נהרג, יעקב נדל. לא יודע, עד היום אני מנסה, ניסיתי לחקור מה קרה שם, לא יודע, יש כל מיני שמועות. טנק פגע בו, אולי מקלעים, ואני ממשיך לזוות את הטנק. מגיע חיים דדון, לא נדלק, אז קוראים לחוליה טכנית, לא נדלק. גם משהו, החליפו בטריה, הוא לא נדלק הטנק בשום אופן. חיים דנון מנסה, שואל, אולי ייתן עצה טובה. בדיוק כשהוא מנסה שם לארגן את הטנק, מגיע מנד, קוראים לו, לא זוכר איזה מה השם הראשון. הוא הסגן, היה הסגן של רפול, של 36. מנח. אבירם. אבירם, כן. והוא בא עם הג'יפ. פתוח הקשר בחזק, כי הוא
לא נמצא בג'יב, הוא רוצה לשמוע מה קורה, ואני שומע 50, זה אלוף הפיקוד, לא? כן. 50, איך לא קוראים, אני לא יודע, 30, משהו כזה. מה העניינים, אתה דוחף את הטנקים, אומר לו, צריכים לדחוף. אז הוא שואל אותו חזרה, מה המצב? אומר לו, חופי, אני לא יודע, אם היה מותר להגיד לו את זה, אבל זה מה ששמעתי, אומר לו, הם חדרו עמוק, אנחנו לא, אני לא יודע עד איפה ואיפה הם, ואני מתחיל להארגן את הדברים. שומע את זה, ושומע שהמפה, הסמך שלו, זה היה כמעט צמוד, נהרג כבר לפני נפח, אגיד לך, נכנסתי לאי נוחות גדולה, ואני ממשיך שם להיות, כי לא נדלק הטנק, אני נמצא במחנה, אחרי הצהריים כבר חוזרים טנקיסטים שלנו, לא יודע אם באו ברגל, חלק תפסו טרמפים, ומבוהלים ועמומים, ומספרים, אנחנו מפסידים עד כדי כך. הם מסכנים, הם באו ככה וישר חטפו פגזים, לא היו מורגנים, זה מה שהיה האווירה שם, אני נכנסתי. איפה עמוס בן דוד היה בקטע? עמוס יצא, היות שהוא צפוני, אם אתה יודע, אתה בטח... כל הצפוניים הגיעו מוקדם לחטיבה, והם יצאו כבר עם אורי אור בשעה 6-7 בבוקר. זה 20-30 טנקים של אורי אור שהצילו את המלחמה. שאתה מכיר את הסיפור שהם הלכו ל... לקונטרה וחזרו להם מהגב, זה, אז הוא כבר היה שם. אבל הוא השאיר את נדל לארגן את ה... אתה יודע, סמך תמיד נשאר לאחורה לארגן את ה... גם דנון נשאר. כל הסגנים נשארו לארגן את ה... לכן הוא היה כבר... אני לא ראיתי אותו. את נדל כן הספקתי, הוא עלה... אנחנו הגענו ב-8, אמרתי לך, הוא יצא כבר ב-6-7 כנראה למעלה. זהו, אז אני לא פגשתי אותו במלחמה. אתה לא פגשת את עמוס מדבין? במלחמה לא. אבל אתה היית שייך לפלוגה שלו. הייתי שייך, היה פלוגות אז. ביום ראשון נשארנו, לא הטנק שלי לא הניע, זהו, נשארנו ביפתח. מגיע לילה, אני, יש לי ראש קצת גדול, אפילו שאני תוראי, כיוון שגם הייתי חירניק וגם טנקיסט, יש לך יותר ניסיון. בלילה אני אומר, מה עושים, איפה יושנים? אני, כבר היה לי את הפחד שהסורים, לא הטנקים, אבל הקומנדו יכול לתקוף אותנו. ואין מפקדים שם, אין מפקד המחנה, יש אפסנאים ויש פקידות, ויש את החיילים שאין להם טנקים, מסתובבים, אין מי שידריך, אין כלום. אם חס ושלום יש התקפה, זה... אתה יודע מה היה בעזה אחר. ביום שני, או ביום ראשון זה היה אפילו, התחילו למסוק כל מיני דרגים וטנקיסטים פצועים, ונעמד שם, נדמה לי שקוראים לו רייך, קצין מודיעין של 188, כך ראיתי בסיפורים. צוריך. צוריך, כן. הוא עצף את כל מי שהיה שם ברח, העמיד אותם ליד המכס, וחבר'ה, אתם לא הולכים. ביפתח היה גם, אם חז ושלום, היה גם כזה ברדק. הם יבואו קודם לסחחות. אני אעלה שם על הגבעה קצת, אז חז ושלום יחשבו שלא ידעתי מה לעשות. אז הגנתי את כולם, נשען לא אלה חברי שהיו לידי, נשען ליד המשרדים שם, היה יותר... בקיצור, היה ברדק גדול. יום שני, לקחו אותנו לפילון. זאת אומרת, שם כבר... היה מסודר יותר, שהיו טנקיסטים עם רישום קצת, וכל חטיבה וגדוד שהיה צריך טנקיסטים, אז אמר, יש פה, האם יש פה טנק השאר, מתותחן, ממתק, זאת אומרת, היה מצבור של טנקיסטים בפילון. ביום שלישי הילו אותנו לאלקה כבר, אותו סיסטם. באיזה מסגרת? כלום, זה סתם, היה איזה קשלח אחד, לא יודע של מי, יש לו רשימות, בוא תירשם, מה התפקיד שלך. כל פעם הגיעה דרישה, קרא לחיילים, וציוות אותם, גם ל-179, גם היה מאגר של כולם שם. בוא נחדד, אתם אנשי שוט מטאור? כן. ציוותו אתכם גם לשוט קל.
אני לא יודע אם זה יצא, לא יודע, לא יכול להגיד לך, אבל מה, זה לא הבדל גדול. לאן טיפטו אותך? או, במחנה יפתח היה ברדק, כמו שאמרתי לך, של שליטה ושום שליטה. שם היה כבר קצת יותר, כי היה איזה קשלח ש... אבל היה קצת ברדק עם ה... מי הולך. כדאי, אני רוצה לספר, לא את המלחמות, זה יש גנרלים שפו, אני רוצה לספר את ה... את החייל הפשוט, שידעו לפעם הבאה. יצא דברים לא טובים מזה. מה הבעיה? היו, יש כאלה שתקופסים הראשונים, אתה יודע. אני, עוד היו, היה להם עוד, בסדר, זה דבר טוב, שרוצים ללכת. אבל דורסים את האחרים, אתה מבין? אז אני תמיד הלכתי, צריך, אני לא הצלחתי, לא יום ראשון, לא שני, לא שלישי. יום חמישי כבר היו פחות קפצנים, וגם רצו, היו צבא, אלה מהגרעין הזה, אצלנו היו הרבה גרעין נחלאים, והיו כל מיני קבוצות, אז הם רצו, אם כבר בחרו בך, אז אמרו, לא, אני רוצה עם זה, אני רוצה עם ההוא, וזה עשה הרגשה לא טובה להרבה חיילים, כי אני דיברתי איתם עם אלה שנשארו אחורה, הרגישו לא טוב, שידעו פעם את זה. צריך לשים גם לב על זה, צריך לעשות את זה בצורה יותר טובה. אבל אתה היית מתוסכל שבהתחלה לא הלכת למלחמה, פחדת שתפסיד את המלחמה? כן, פחדתי, אבל הסכמתי שזה המצב, יש יותר חזקים ממני, וחברי אותי יותר, אז זה לא כל כך רצתי, אבל ביום חמישי כבר חיפשו. זהו, ביום חמישי כבר אמרתי, צריכים טנק אשר, הלכתי, לא קפצו כבר. אז הסתובבתי לאיזה טנק, ואז קורה, דבר מעניין קורה, איזה חייל אחד, אחרי זה נודע לי שהטנק קשר, לא נפצע, אלא הוא היה משהו רפואי לא בסדר, אולי אלם, לא יודע. מי הוא? אותו האחד, שרבי, שהיה צריך להחליף, הייתי צריך להחליף אותו, אני החלפתי אותו חזרה שמה, אבל זה לא הטנק הרגילי. זה לא היה טנק, זה לא היה צוות שהיה עם נדל, ככה שאני לא יודע מה קרה שם, כי הוא, מאז הוא נעלם, יכול להיות שהוא עזב לבית חולים, אני לא יודע, מאז לא ראיתי אותו. היו שם בעלקה המון טנקים שבאו לתיקונים, ועד שיגמרו את התיקונים צפטו אותם, והיו קצינים, היה זה 7 טנקים מוכנים, ואז הייתה כבר הצליחה, לא הצליחה, אלא כניסה ליד חאן ערב המובלעת. ואנחנו בשעה 4-5, משהו כזה, נסענו 6-7 טנקים, ובדיוק נכנסנו, 179 בגדוד הסיור של, איך קראו לו? חנני? כן, חנני תבור. תבור. הוא נכנס, אתה יודע, אתה מ-179, נפגעו כמעט, אני לא יודע כמה שאני קראתי הרבה, אולי 3 טנקים מ-179, היו הצליחו להגיע לחאן ערב, זהו. והראשונים שלנו גם נפגעו, אתה יודע, הטנק של הזחלם של אורי אור והמון טנקים, אבל אנחנו הגענו, הקבוצה הזאת, שכבר גם האחות שלנו נכנס, נכנסנו, ברור שהייתי סגרתי מדפים, גם שאני אוהב תמיד לראות מהמדף, הייתי תמיד פתוח, והיה לי ויכוחים עם המפקד הרבה פעמים, למה אני לא סוגר. לא ראיתי בכניסה, זה כבר היה גם חושך, וגם לא ירינו הרבה מקלעים קצת, פה ושם איזה טנק, כי כנראה כבר הראשונים פתחו את הדרך, ונסענו, הגענו, אני לא יודע, היה לילה, עשינו חניון לילה, אחרי זה ראיתי איפה זה, אחרי זה שחזרתי, זה צריך להיות בדרך לנסאץ', הלכנו דרומה. הקבוצה שלנו שנחדרה, הראשונים התמקמו בחאן ערב באזור הזה, והכוח השבע טנקים שלנו כאילו חדרו יותר פנימה, ובבוקר מצאתי את עצמי באזור ההוא, כי אני מכיר לפי החרמון, לפי תל חרה, אתה יודע בדיוק איפה אתה, דרומה, צפונה, מזרחה, אז זה על הדרך לנסאץ'. שם נעמדנו בלילה, היה חניון לילה, היו גם הצנחנים ששמרו עלינו שם.
לא היה לנו, היינו צריכים לקבל תחמושת, והלחנה רבה לא הייתה פנויה, לא הייתה פתוחה, הצנחנים שעות הבוקר ובלילה עשו קצת ניקוי, כי עוד הסתובבו שם, ולא הכניסו את הדרגים, אבל בשעה 10-11 הגיע כבר הדרגים של לוי מן, זיכרונו לברכה, והתחלנו לתדלג ולחמש, לא, חצי שעה, לסגור הכל, להתקדם. מכיר את זה, הוא נתי גולה, נכנס פנימה, באזור של אורי אור, שהוא היה יותר ליד תל מרי, אנחנו היינו כאילו דרומה קצת, והוא נפגע שם באזור שלנו, והיינו צריכים ללכת ישר לעזור לו. אז מה שמתברר שהיו שם כבר עיראקים. לא המשלוח הגדול, אבל איזשהו כוחות כבר הגיעו וסורים, ונכנסנו עד נסת שנכנסנו, לא נכנסנו לכפר לבא, אבל במבואות של נסת כבר התמקמנו, וגם היו קרבות עד הלילה. כן, אני זוכר, הצוות שלי היה אמנון שרייבר, חיפאי, יוסי ויטמן, נהק, הוא עכשיו בארצות הברית, חצי מהזמן, חצי מהזמן בירושלים, והמתק היה ספרה, קראו לו, לא יודע, השם הראשון, שכחתי. יש חרקה, כן, זה אנחנו חוזים ביום שישי בבוקר. יום שישי בבוקר עד שעות הערב, יש את הקרבות שם באזור נסאג, איפה שהכוח נאטי היה. נכנסנו לאיזשהו חניון, אני לא זוכר באיזה אזור, אבל כנראה גם באזור שהיינו בבוקר, בשעה 12 בלילה מגיע ג'יפ שיור של הסיירת שלנו, בלי אורות, מדוממים, מדומם הקשר, אין אורות, הג'יפ נוסע 2 מטר לפנינו, לוקח אותנו, ולא, ככה לקחו את כולם. הם מקמו אותם בגבעות, משני הצדדים, כי העיראקים כבר רוגילה אותם. שכבר רב העיראקים. כן, איך קוראים לקצין מדים שלנו? גמן, קוראים לו גמן, כן. של האוגדה. כן. הוא היה שם בתל שער וגילה אותם לקראת ערב, שהראשונים, אמרתי לך, אנחנו נלחמנו איתם ליד נאסס, אבל הוא כבר ראה אותם 20 קילומטר אבק. אני דיברתי איתו פעם בטלפון, כי הוא אמר שהוא גילה, אמרתי לו, אבל אני יודע שמופז עשה עם הסיירת הצנחנים איזשהו, טענו שהם עיכבו את ה... אז הוא אומר לי, אומר לי, הם לא עיכבו, הם לא מצאו אותם, שלחנו 4 פעמים מטוסים ולא גילינו אותם. הוא ככה אמר לי בטלפון. לכן הם גילו אותם ממש פיזית שם מהתל שער, ולכן עשו את המערב הזה שדן לנר ארגן אותו. עמדנו שם ב-1, הגענו, דוממנו, בשעה 5:30, אז הזריחה, הגיע הממפי ברגלית, לא פתחו את הקשר. תפתחו עוד 5 דקות את הקשר, תקבלו פקודות, ובאמת הוא חזה נכון דן לנר, כל הכוחות העיראקים ראיתי נכנסים, נתנו להם עוד להיכנס איזה חצי שעה פנימה, ואז הוא נתן את הפקודת אש, אני חושב שהיה לנו בין 200 ו-300 טנקים שם, אספו גם את 205 ואת השרמנים, אבל גם היו, הם היו, גם אני קראתי, כן. השרמנים סגרו את הדרך קדימה שהם יפוצו, אז הם באמת פרצו עד שהם הגיעו לשרמנים, אז פתאום ראינו אותם אוכלים חזרה בעמק, והיו מדורות המון, אני לא יודע. קראתי בספרים שיותר מ-100 טנקים, רק טנקים נשרפו, יש כאלה טוענים שזה הקרב הכי הגדול שהיה אי פעם בהיסטוריה, לא חשוב, כל אחד יגיד מה, אבל אני אז הרמתי את הראש פעם ראשונה, אז הייתי מבוהל. אז היא מבוהל, לחמתי, לא הבאתי את השתונות, אבל ידעתי שאנחנו על הסף, בכל מקום היינו על הסף. אומרים תהילים. אני אספר לך משהו מעניין. ביום שלישי היה קרב עם הירדנים. עמדנו ליד תל מסחרה שם באיזה עמדות, ואמרו לנו, הירדנים מגיעים.
תפסו עמדות, והם הגיעו. הם הגיעו, הם היה להם שוטים כמו שלנו, רק יותר, יותר קהים. הם באמת הגיעו עם דגלים, הם לא הסתתרו בכלל, לא יודע למה. והגדוד שלנו, של דנון בעיקר, הוא היה חזיתית, שירינו הכי הרבה עליהם, ופגעו בהם כמה, וקיבלנו פקודה, מי שלא יורה עלינו, והוא במרחק גדול, לא לראות. אז אמרו לנו, ככה דיברו, שגם כבר לא היה תחמושת, עוד לא הגיעו התחמושת מאמריקה, וגם לא רצו כנראה מהירדנים מדי. אבל מה שהיה שם, התחיל הקרב, דנון אומר בקשר, אנחנו הייתי בקשר, שמעתי גם את המגד, או שהוא נכנס לרשת שלנו, אני לא זוכר בדיוק. אז היה טנק שהיה לו שני מכשירים. כנראה, זה היה פעם של ממם, אבל שמענו גם את הרשת הגדודית, אבל הוא רצה להגיד לכל הגדוד, הוא אומר, אנחנו כבר הורדנו להם שש טנקים, ואני אומר לו, אני בדיוק הספקתי להגיד שש פרקי תהילים מתי שהתחילה הקרב. כן, בטח התפללנו כל יום, היה לי את התפילין, גם היה לנו לולב, והיה לנו את רוק, וזה היה סוכות. במקרה אני קניתי לפני יום כיפור, לקחתי איתי, אבל גם הצבא הביא. הפסקת האש, נדמה לי, תפסה אותנו בהלקה, כשאנחנו יצאנו החוצה, אחרי ההתקפה הגדולה לכיוון דמשק שהייתה, כשיצאנו מהקף והתחלנו להתארגן, ב-12 אומרים לנו, אנחנו נוסעים. אני שואל את הממם, לאיפה נוסעים? לא יודע, אני לא אמרו לי לאיפה. נסענו, עברנו דיר הדס, הגענו למחנות קנקר. זה היה בהושענא רבה, ביום האחרון של סוכות. אף אחד לא ידע, היו קצת קרבות, היו בעיקר טילים, כי טנקים כבר לא היה לסורים שם, הם היו יותר כנראה ליד המשק. אז היה לי גם מקרה מעניין. אני אמרתי לך שאני אוהב תמיד להיות בחוץ. אז כשאנחנו נסענו לכיוון, היו טילים, וטנק אחד, נדמה לי שזה בן נתן, הבן של השגריר באו"ם משהו, היה קצין אצלנו, בר נתן. הוא קיבל טיל ידינו משמאלנו, והוא תעבר נראה, כמה שאני זוכר. האמבולנס בא להוציא אותו עם הזחלם, ומשום מה הצוות יצא, לא יודע מה היה שם. לא אמור להיות ככה, אבל אני בחוץ. המפקד אצלנו אומר, צוות בזוקה אש, אתה יודע מה שזה. לא עלינו, אם היינו יורים, אבל אני מסתכל, אני בחוץ. הורדתי את המשבט, סגרתי. הוא שואל, למה סגרת? תסתכל, יש לו כובע טנקיסטים שלנו. היו הצוות של אלה שירדו, באו לכווננו, משום מה המפקד נבהל, ואני ברוך השם זכיתי להציל אותם. קצת הנפש בישראל. שלושה היו שם, חוץ מהמפקד שהם טיפלו בו. טוב, אז נסענו באמת עד ליד קנקר, ואז אמרו לנו חור הפנה, חוזרים לאלקה, נוסעים לאלקה. אז היה המשבר הבינלאומי האטומי, אתה מכיר את הסיפור עם דיין, שהוא אמר לגולדה, וגולדה שאלה אותו מה, ברז'נב אומר שאתה נוסעים לדמשק, אז היא שאלה את דיין, אז הוא אמר לו, אני רציתי לתקוף את העיראקים מלהגף, סיפורים יודעים. הגענו ללקה, שם אני חושב, לא, עוד לא היה, כי אנחנו חזרנו אחרי כמה ימים, והיינו מתחת לחרמון עם כל האוגדה, כי רצו, חלק ירדו לסיני הרי, מהלקה, אתם ירדתם מ-179, השוט קל נסע להורידו, גם אצלנו היו כמה שוט קלים, ירדו, חזרו אחרי חודש. חזרו והיינו צומת מעץ, מישהו השאיר, שום מאלה שחזרו השאיר פגז, אני הייתי מתחת לטנק, מזל שהוא היה מקנה למעלה, מישהו בא ופלט פגז. ליל הסדר, אנחנו היינו לפני הסדר בעלקה, עוד לא היה כוננות. אני מספר לפני זה, בעלקה עוד היה, נתנו יציאות, וברגע שנותנים בצבא לצאת, צריכים לצאת. יש חלק חילקו להסעות, ובאה הכוננות. אני כבר
תפשתי טרמפ הביתה. הייתי בבית, היה לי חופש בליל הסדר. חזר, לא הייתי בבוץ הזה, שאחר כך הוציאו אותנו מהלקה ושמו אותנו בבוץ שם, ועשינו את, עשו את הסדר בבוץ, אני עשיתי בבית. אחרי שירדנו, אמרתי לך, אמרנו, את הקרב של החרמון ראינו כהוגדה, לא בקווים, ראינו את כל הקרב של החרמון, אחרי כמה ימים, הוציאו את הסדירים, 188 ו-7, לתחזוקה וכולו, ואנחנו תפסנו את הקו בתל שם, זה אני זוכר בפעם הראשונה. היינו בתל שם חודש, אחר כך היינו בחלס, איזה שבועיים שלוש, היינו בתל מרי, תל זה שם, כן, היינו שם הכל, הכל. עשינו אימונים שם. הייתם בערך חצי שנה בצבא? לא, עדו יותר, עד יום עצמאות, ישן, שבעה חדשים מלאים. חלק, אתם נדמה לי שתרחתם קצת לפנינו. אנחנו נשארנו עד יום עצמאות. נגמרה המלחמה, השתחררתי, חזרתי לעסקים של, לעסקים שלי, אני עצמאי, מזל שלי שאבא שלי ואח שלי עבדו שם. אבל במקצוע שלי הייתי יחידי ו... בהזרקת פלסטיק. לא, הזרקה זה תבניות פלסטיק, יותר מפות כאלה ציורים. המשכתי בחיים האלה, היינו נשואים, והיא שמחה מאוד שחזרתי, והיא עבדה גם איתי בעסק, והמשכתי, כן, המשכתי לעבוד, אחרי נכנסתי לעסקי נעליים, וגם היה של המשפחה, חנויות, ייצור של נעליים. עד לפני חצי שנה, כן. עכשיו אני פנסיונר, כן. זה תנועת מחזור של הסבה של הנחלאים בלבד. זה אין פה, אין פה הסדירים הרגילים של השריון, שעשו את זה כתוספת לגיוסים של השריון הרגיל. זה המחזור השני נראה לי שעשויים הסבה. זו תמונה שלי ששירתי בנחל המוצנח, גדוד 50 במסגרת הנחל. זה במובלעת שהיינו בשבעה חודשים שם. זה שוט מטאור. שוט מטאור, כן. פה רואים פה שיש... איך אומרים? רס"ר של הפלוגה, שם טוב. שהייתי, הנחתי לו, עזרתי לו, נתתי לו את התפילין שלי להתפלל. אחרי ארבעה חודשים שהיינו במובלעת, אז לפי הפזם צריך לתת דרגות. אז הצלחתי להגיע לרבת, הממפי ניצן יוצר. זה כשהיינו במובלעת, זה כנראה משהו של טילים שלהם שהצלחנו להוריד אותו. זה בתל שמס? כן, במורדות תל שמס. זאת פלוגה ג' בגדוד 57, שאני הייתי האורגינלי לפני המלחמה גם שייך לה, והתגלגלתי אצלה... אז מי זה המ"פ פה? ניצן יוצר. הטנקים שלנו מסודרים בתל שמס, נראה לי. זה התמונה של פלוגה ג' במובלעת. זאת זוגתי, רחל, שהתחתנו. שבעה חודשים לפני מלחמת יום כיפור. רגע, אני רוצה לתקן אותך, כי זה היה תשעה חודשים לפני. אז תגידי תשעה. אתה רוצה לעשות לזה תיקון? תעשי שבע. התחתנו בכף בטבת בשנת 72. יש לנו שבעה ילדים, ברוך השם. הבכור הוא אהרון מרדכי, השנייה היא טובה, השלישי הוא יצחק, הרביעית היא ציפורה, והחמישית היא חנה. והשישית היא חבליה, והשביעית היא אסתר. כולם עוסקים בעבודה ובמלאכה, וכולם נשואים, שלוחים. וכולם יש, ברוך השם, ילדים. בתור סבא וסבתא, עכשיו אנחנו מתחילים להיות במשרה יותר מלאה, כי יצאנו לפנסיה. עד לפני חצי שנה, היה פחות, היינו עסוקים, נורא. הנכדים באים בדרך כלל לשבתות, לחגים, הילדים עם הנכדים. יש חלק גרים פה. חלק פה, חלק גרים בחול. ברוך השם, יש לנו נחת, יש לנו, ברוך השם, עשרות נכדים ואפילו נין אחד כבר. כמו שאני תמיד אומר, אני לא תמיד צריך מראיינים גנרליים.
חפשים, איך הם נקראים? חפשים הם קוראים את זה. כן, חפשים. זה חשוב גם בנקודת המבט הזאת, וזה שוב המשלים את מה שאנחנו תמיד אומרים, שצריך לספר את הסיפור. כל סיפור וכל זווית. וזה חשוב, וגם הנקודת המבט שלך היא חשובה, ואנחנו מספרים את הסיפור. כמובן שסומה עלינו להזכיר שהרעיון הזה נערך כאשר במדינת ישראל שרויה במלחמה לא פשוטה, מלחמת חרבות ברזל, שבאמת למרבה הצער אי אפשר לדעת איך ומתי היא תסתיים, אבל בכל זאת אנחנו ממשיכים לספר את הסיפור, כי הסיפור הזה עוד מעט לא יהיה מי שיספר איתו, ולכן אני מודה על כל רעיון שאני נותן, כולל הרעיון שאתם הענקתם לי. תודה רבה. משום מה, המערב עם העיראקים לא כל כך פורסם ולא כל כך כתבו עליו, אבל לדעתי מה שנראיתי זה היה קרב מאוד מוצלח, מהיר, ולדעתי הוא גם הכריע על כל המלחמה עם סוריה, ואפילו היה לו השלכות למצרים לצלוח את התעלה, הצליחו להעביר חלק מהעובדה שלנו מצליחה, גם חיל האוויר היה יכול ללכת יותר לדרום. לעומת השבוע הראשון, היה קשה מאוד, שהיה כל קרב ממש עד הרגע האחרון, אלא הגיע איזשהו כוח קטן לעזור לכל המקומות, לכל האזור הקרבות ברמת הגולן, היו ממש ניסים, בשום מקום הגיעו כמה טנקים מאורגנים, וזה מה שהצליח להחזיק מעמד שלא יצליחו לצלוח לכיוון בנות יעקב. זה היה ממש ניסים, וכרגע זה פעם הראשונה שהייתה הרגשה שהיה הכרעה. ויום אחרי זה, אחרי הקרב עם העיראקים, ירדנו לכיוון תל מראי, שם עמדנו על השטח, תפסנו את המקום שכבר היה כבוש, ואת האלטילריה הסורית והעיראקית ירתה עלינו המון אלטילריה, וגם המטוסים הפציצו אותנו כל כמה שעתיים, היה גיחות, הם היו צוללים לכיוון הרכבים שלנו והטנקים, ורק אנחנו התגוננו עם המקלעים. פעם אחת המטוס ממש צולל לכיווני, ואני עומד על הצריח עם המקלע, יורה עליו, ברגע כזה צריכים פשוט להיכנס פנימה, והטנקים האחרים יורים עליו. בדרך, כשאני כבר כמעט סוגר את המדפים של הטען, אני רואה מקצה, מהרווח, שהמטוס פתאום נוסק מ-10 מטר לפנינו לכיוון ב-90 מעלות לגובה, וגובה 500 מטר בערך מתפוצץ, חלקים ממנו נפלו על הטנק שלנו, אבל ירי לא שמענו, לא הרגשנו, גם בבדיקה לא נראה שהוא ירה אפילו תותחים, כנראה שרצה להוריד עלינו איזה פצצה על הטנק ממש, אבל הנס ברגע האחרון הוא היה חייב לברוח, ומישהו הוריד אותו. אחרי כמה 20 שניות באו שתי מטוסים מכיוון דרום, בהתחלה לא ידענו אם זה שוב פעם סורים, אבל הם נסו בגובה רב, ולא נראה שהם עומדים לצלול. כשהם הגיעו מעלינו, הם נופפו עם הכנפיים, זה סימן שהם הפילו אותם. ברגע האחרון ניצלנו. בחטיבה 679 היו כ-30 לוחמים של הנחל החרדי. אני הייתי המארגן של הגרעין מכפר חב"ד בנחל החרדי. רציתי להנציח את ששת הנופלים לחטיבה 679 מהנחל החרדי. השמות שלהם: זכריה תנעמי זכרונו לברכה, יצחק ביטון זכרונו לברכה, ארמון סוויסה זכרונו לברכה, דוד לוי זכרונו לברכה, דוד מזרחי זכרונו לברכה, שהיה נשוי משני בנות, יש עליו גם בדור כיפור את כל הסיפור של הקרב שלו, הוא היה הנהג של פרץ טיקטין, גם שם מסופר
על הקרב שלהם. יצחק דרקסלר, זכרונו לברכה, נפגע קשות ליד נפח ביום הראשון, היה פצוע קשה, היה שנתיים בטיפולים. לאחר שהוא גמר את הטיפולים, התעקש ונלחם לחזור לשרת כתותחן, וקיבלו אותו, הוא שירת הרבה שנים עוד. לפני 3 שנים הוא נפטר כהסתבכות מהפציעה שלו, והוא הוכר כחלל צה"ל.